ערב טוב לכולם, אשריכם ישראל שאתם באים בשעה מאוחרת ללמוד תורה. זה מעורר הרבה רחמים על עם ישראל. כתוב, מי שלומד תורה כל הלילה, חוט של חסד משוך עליו. ומה אם לומד ביום? ודאי שזה מצווה גדולה, אבל לא כתוב על היום חוט של חסד משוך עליו. דווקא בלילות, הרמב״ם כותב בשני מקומות בשולחן ערוך דברים שלכאורה סותרים זה את זה. במקום אחד הוא כתוב שהלילות ניתנו רק בשביל ללמוד תורה, לא לבזבז אותם על שינה. במקום אחר הוא כותב שאדם חלש צריך לישון 8 שעות ביום, בינוני 7 שעות, אדם שהוא נורמלי הוא צריך לישון 6 שעות ביום. זאת אומרת, חייבים לישון, שהשינה היא עוזרת לאדם את כל החומר שהוא למד וכו', להקל אותו בזמן שהוא ישן, שזה הכל נצרב לו בתוך המוח, כן? אלא מעשה שהיה עם חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל, שבא אליו איזה תלמיד אחד, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לקיים את דברי הרמב״ם, להיות ער גם בלילות, בלי לישון. לישון איזה שעה, שעתיים פה ושם, וזהו. כל הזמן ללמוד תורה. אמר לו, לא, אתה צריך לישון, תישן, תלך לישון שעה נורמלית, תקום מוקדם, תבוא לתפילה, כרגיל. אחרי כמה זמן שאל מישהו אחר, אמר לו, ודאי, מה השאלה? לבזבז את הלילות על שינה. מה רואים מכאן? שהרמב״ם דיבר גם לאנשים רגילים. אנשים רגילים צריכים לישון, קומים בבוקר, לומדים כל היום, צריכים לישון. ודיבר לאנשים יחידי סגולה, כמו הרב קוק, כמו הבן דודה שלי, הרב פרג'ון שיחיה. אלה אנשים מיוחדים, אלה אין להם חיים בלי תורה, לא יכולים להפסיק. הם כבר מזמן הגיעו למדרגה שהעולם הזה לא מעניין אותם, ושום דבר חומרי, והם לא מתרגשים מכל הבלוף והשקר, מה שהולך בסביב. הם כבר יודעים, הם דבקים במטרה. אלה אנשים רציניים. כמה כאלה יש בעולם? אני לא יודע אם אפשר בכלל... כמה כאלה כבר יש? לא יודע, רק השם יודע. 100, 200, 300, כל העולם. לא יודע. בכל אופן, אז מה הנקודה היא? של אנשים כאלה, ודאי שהלילות לא ניתנו לישון. אבל האנשים רגילים, תישן את 6-7 שעות שלך בלילה, תהיה רעני כל היום, תלמד תורה באיכות, עדיף. טוב, בכל מקרה אנחנו נדבר קצת בעניינים של הפרשה שמתקרבת עלינו לטובה, פרשת תולדות. כמה עניינים מעניינים שלמדים מהפרשה. בשבוע שעבר, שסיימנו את פרשת חיי שרה, אז באמת, אחד הדברים שלא הזכרנו בסוף, יש כמה דברים בעניין העקדה שאולי שכחתי בשבוע שעבר לציין. קודם כל, אחרי שאברהם שחרר את יצחק מן העקדה, הוא העלה לעולה את העיל, נכון? לא שומעים יותר על שיחה של יצחק עם אברהם אחרי שהוא העלה את העיל. גם לא רואים שהם היו באותו מקום, אף לא בקרבתו של אחד ליד השני. אחרי שהוא העלה את העולה, העלה את העיל, התורה מספרת, וישוב אברהם אל נעריו, ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע, וישם אברהם בבאר שבע. אז השאלה, מדוע הוא שב אל נעריו לבד? איפה הוא השאיר את יצחק? עד עכשיו הכל היה יחדיו, עם יצחק, לא, נכון? ולא עם הנעריו, הנערים, הוא אמר להם, שבו לכם פה עם החמור, אליעזר וישמעאל, כן? עכשיו הוא הלך איתם פתאום יחדיו. אז משמע מהסיפור, שרה היא לא ידעה שאברהם הולך לעלות לעולה את בנה היחיד. היא לא ידעה, מה הוא יגיד לה שהיא תצעק ואישה תיכנס ללחץ, מה זה לשחוט את הבן, מה פתאום? חיכיתי לו 90 שנה, לא רצה לקחת סיכונים שזה הגיוני. ככה זה מובן ממדרשי ואגדות חז"ל. והסיפור בפרשה, או בייחוד מהאירוע עם אבימלך, משתמע שאברהם אבינו גר בבאר שבע, זה היה מקום מגוריו. לאחר העקדה הוא גם כן שב לשם. מה יש לו לחזור לשם? סימן ששם הוא היה גר. אבל בפרשה הבאה, לכן אני קורא לכם את הקטע הזה, כי אני רוצה להיכנס עכשיו לפרשה שלנו. בפרשה הבאה התורה מדגישה ששרה מתה בקריית ארבע, היא חברון. זה לא במקום לכאורה מגוריהם. כמו שנאמר, כן, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה בכף קטנה. יש שם חף קטנה, נכון? למה חף קטנה? לא בחר. שהוא בחר קצת מאוד. רק לעשות את הכבוד למת וזהו. הצדיקים יודעים, הכל מת השם. ברוך דיין האמת, כן?
כלומר, הוא לא היה במקום שהיא נפטרה. הוא לא היה בחברון יחד איתה בזמן שהיא נפטרה. אלא בא מבאר שבע. כיצד זה שהוא גר בבאר שבע והיא נמצאת בחברון? לא לשכוח, היום באר שבע וחברון זה שעה נסיעה. אז היה המור. כמה זמן היה עם חמור לבוא מבאר שבע לחברון? יום, לא? יום שלם, מה, יותר, יומיים אולי. זה לא, אז עכשיו יבוא מה, זה איך זה שהם כל כך רחוקים אחד מהשני? כן? יחד עם זאת מידע התורה שהן יצחק והן אברהם היו גרים בחברון. כן? ויבוא יעקב אל יצחק אביו ממרא קריית ארבע היא חברון. אשר גר שם אברהם ויצחק. הרי כאן נאמר שאברהם ישב בבאר שבע, בבאר שבע ולא בחברון. מדוע לא נאמר שם גרו אלא גר בלשון יחיד? הרי מדובר בשניהם. בואו רק נסכם את זה ונתחיל. לאחר העקדה אין בתורה אף רמז קל על מפגש בין יצחק לאברהם. רק לאחר פטירת שרה החל אברהם לדאוג להשיג אישה ליצחק. יצחק היה כבר בן 40. שאלה מדוע הוא לא עשה את זה כשיצחק היה בן 20? למה הוא לא הזדרז עד עכשיו? מי מחכה שהבן שלו בן 40? אף על פי שהגילאים זה לא מה שהיה היום, כן? בכל זאת, עדיין, אנשים חיו חיים יותר ארוכים, 180, 200, 170, 150, 120, כן? זאת אומרת, החיים היו בערך כפול מהיום, בממוצע, כן? אז באמת ה-40 של אז זה כמו 20 של היום, אם נעשה את היחס. כי רואים שאברהם חי 175 שנה, כן? יצחק 180, יעקב 147, שרה 127, יוסף 110. זאת אומרת, רואים שכולם 100 ומעלה, כן? שאלה למה הוא לא מצא לאישה שהוא היה בן, לא מצא לו אישה שהיה בן 20, כן? זה השאלה. אז התשובה, מדוע החל לטפל בזה רק לאחר פטירת שרה, לאחר נישואיו יצחק, כן? לאחר נישואי יצחק, שהתברר להם שאינם מסוגלים ללדת, כמה שנים הם היו עקרים? תכף נראה בפרשה שלנו. 20 שנה לא היה להם ילד. רבקה ויצחק, יצחק התחתן גיל 40, גיל 60 נולד להם תאומים, כן? 20 שנה לא היה להם ילדים, היום בן אדם אין לו שנה ילדים, הוא כבר בלחץ. החמות דואגות, כבר כל המקובלים קיבלו טלפון בארץ, כן? מה צריכים לעשות, איפה לשלוח את הצ'ק, פדיון נפש, תעשה ככה, תלחץ פה, תעשה שם, שים ננה מתחת לכיפה. כן? עולם מצחיק, העולם שלנו זה כמו קרקס, מלא במוכיונים. כל אחד והשיגעון גדלות שלו, כל אחד והצ'יזבטים שלו. כמה צריכים לסלוד משקרנים ומאנשי שקר ומעולם הבלוף. זה אני אומר לכם, זה צריכים כל אדם לשים לעצמו דגש בעולם הזה להתרחק מאנשי שקר. נזכיר לך בעזרת השם. גם לאחר שהרתה וסבלה איסורים, מספרת התורה ותלך לדרוש את השם. כן, בתרגום יונתן כתוב שהלכה לבית מדרשו של שם. היא הלכה לשם, הוא היה הרב הראשי. כן, ישיבת שם והעבר, יעקב הלך ללמוד שם 14 שנה. כן, אחרי שברח מעשיו. במדרשים אחרים כתוב שהיא הלכה לבית מדרשו של עבר. משמע שהיה שתי ישיבות. ישיבה אחת של שם, ישיבה אחת של עבר. או שם ועבר, או שהם שניהם היו משמשים באותה ישיבה. היום למשל אין שני ראשי ישיבה. טוב, אולי אחד היה משגיח והשני היה ראש ישיבה. גם זה יכול להיות. אין לנו את כל החומר, לכן הפאזל חסרים בו חתיכות, מנסים להבין. מדוע לא עלה על דעתם שהיא פנתה לחמיה הגדול, שהיה הולך מתפלל על זרים, נלחם בעד הצדיקים של סדום, אולי סדום תנצל, שהצדיקים לא ימותו שם. למה היא לא תלך לאברהם אבינו? הרי יותר גדול משם ועבר, לא? אברהם, השם מעיד עליו שהוא צדיק בתורה במפורש. לא נעים לה. אז עכשיו אולי אפשר לומר שלא היה נעים לה לדבר עם חמיה על זה שהיא עקרה. על זה שכביכול, זה לא, אולי באמת זה לא נעים, יכול להיות שזו הסיבה, כן? אבל, אומר, כתוב ככה, ידוע שיצחק נשא את רבקה לפחות כמה שנים אחרי פטירת שרה?
כמה שנים לפחות? בן כמה היה יצחק בעקדה? 37. מתי הוא התחתן? 3 שנים. 3 שנים לפחות, אולי פלוס חודש, חודשיים, כן? 3 שנים מינימום. כמה שנים שרה חיה לאחר העקדה? אחרי שהייתה עקדה. יש דעה אחת, תשמעו טוב, שיצחק היה בן 37 בזמן העקדה, והיא נפטרה מהבשורה. בשורת איוב שהיא קיבלה, שהעלו את יצחק לעולה, אז היא נפטרה. אז ממילא היא לא הכירה את רבקה, נכון? כי זה היה 3 שנים אחרי. כן, יפה. הגרא, מי זה הגרא? הגאון מווילנה, הגאון רבי אליהו מווילנה, כן? סובר שיצחק היה בן 27 בזמן העקדה. זה חידוש. בן 27. לא מדברים על זה הרבה, כי הדעה המקובלת היא 37. אבל זה הגרא, אי אפשר להתעלם ממה שהוא אומר, כן? הגרא אומר שיצחק היה בן 27 כשהוא עלה על העקדה. זה מופיע בספר סדר עולם רבה בהגאות הגרא, כן? לפי חשבון זה, כמה שנים שרה חיה לאחר העקדה? 10 שנים, יפה מאוד. אולי נמצא בזה גם פתרון לקושי בפסוק בפרשה הבאה. כל זה אני אומר לכם כי אני מתחיל את הפרשה הבאה עכשיו. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. הקושי בפסוק בולט לעין. אם היה בן אברהם, הרי ברור שאברהם הולידו. מה החידוש? נכון? לשמה היה צורך לחזור על זה? אז חכמי התלמוד ורשי בעקבותם אומרים שהיו ליצני הדור צוחקים, אומרים ששרה התעברה מאבימלך. כן? שהרי היא הייתה כמה שנים עם אברהם ולא נתעברה ממנו. ועכשיו הייתה עם אבימלך, כן? ופתאום היא בהיריון. כנראה שזה מאבימלך. כמו שלום, כלסתר פנים דומה. או. מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר כלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם. יצחק תאום של אברהם, אותם פנים. והעידו הכל, אברהם הוליד את יצחק. וזהו מה שכתוב, אברהם הוליד את יצחק. זה רש"י מדבר על זה בבבא מציע, פ"ז עמוד א'. אולם יש שאלה פה, לא כל דבר שקוראים צריכים מיד להסכים, צריך לחקור, לברר, יש דעות אחרות, איזה דעה יותר מתקבלת לך על השכל. תראה, כל הדעות שנאמרו, נאמרו על, אנשים, על ידי אנשים גדולים. זה לא אנשים ילדים בשכונה, כן? זה אנשים ענקים. אבל עדיין לפעמים יש דעה אחת שאתה מתחבר אליה והתמונה כולה מסתדרת לך יותר טוב מהתמונה. זה חובתו של האדם. כשאדם לומד, הוא רואה את כל הפרשנים, כבודם במקומה מונח, אנחנו חייבים לתת להם את שיא הכבוד שאפשר, כן? אנחנו עפר לרגליהם, אבל אם יש לי מחלוקת רש"י ורמב"ן, ולפעמים מסתבר יותר לפי הסברה שאולי שיטת הרמב״ם מסתדרת לנו בסוגיה יותר, אין בעיה, זה לא עבירה לסבור כמו הרמב״ן. אם יש לך רש"י ורמב״ן ואתה ממציא סברה חדשה מהקרא, זה בעיה כבר. אתה לא בדיוק רש"י ולא רמב״ן ולא הציפורן שלהם, כן? אבל כל עוד יש איזה ראשון כשיטתך, יש לך על מה לסמוך. הרשב"א אמר ככה, אני יודע, אחד, הר"ן, לא יודע, אחד הראשונים אמר ככה. זה לא דבר של מה בכך, כן? טוב, בכל מקרה, איך אפשר לטעון טענה כזאת? הרי אברהם הוליד את ישמעאל 14 שנה קודם. כיצד היה אפשר להטיל ספק אם שרה, כן? הולידו אותו, אם הוא והשרה הולידו אותו, וכתוב באגדות, באגדתות, שהיא העניקה ילדים רבים כדי להוכיח שהיא אמו. שכביכול ממני הוא נולד, הנה איך פתאום יש לי חלב, הרי אחרי לידה יש חלב. אז כדי להראות, הנה אתם רואים, אני מניקה, נהייתי מנקת. פעם בזמנם היה מקצוע כזה, מנקת. אישה זרה, אם, נגיד אם האמא לא יכולה להניק משום מה וכו', אז מביאים מנקת, משלמים לה כסף, והיא מניקה את הילדים. זה לא בדיוק הוכחה שלא ממנו. נכון, צודק, זה לא ראיה, כן? קודם כל זה הוכחה שאני אמו, וזאת עוד בימי מתן תורה, איש לא ידע מה אמרו הליצנים, ואילו בתורה עצמה מעידה שאבימלך לא נגע בה. כתוב הרי בתורה שאבימלך לא נגע בה, שהרי הקדוש ברוך הוא הזהיר אותו, ואמר לאברהם, תראה, בגללך כמעט מה קרה וכו'. ותר ותלד שרה בן לאברהם, בן לזקוניו,
למועד אשר דיבר איתו האלוקים. אז למה היה צריך באמת לכתוב שוב פעם בתורה, אברהם הוליד את יצחק? הרי התורה שנכתבה, היא נכתבה אחרי כביכול המעשה הזה עם הליצנים, לא? אתם הבנתם את הקושייה או לא? יש כאן נקודה. מה הנקודה? אם אברהם לא היה לו ילדים חוץ מישמעאל בכלל, ועכשיו פתאום היא הלכה לאבימלך והתעברה, אז היו אומרים, טוב, אברהם עקר, הנה ראיה. אז לאברהם כבר היה את ישמעאל, סימן שאברהם לא עקר, נכון? אז אברהם יצא מחשד, אז החשד נפל על ריף, על שרה. עכשיו שרה באה ומראה שהיא מניקה הרבה ילדים, הנה אתם רואים שזה ממני, מה? אני לא עקרה. אז גם אז בעלי לא עקר, וגם אני לא עקרה, שנינו, אז נגמר החשד. אז איך אומרים? הדרה קושיה לדוכתה, חזרה קושיה למקומה. למה התורה הייתה צריכה לחזור? הרי יש כלל שאין מילה מיותרת בתורה, מילה. בכל וחומר לא פסוק מיותר בתורה, כן? אז בואו ננסה רגע להבין. ייתכן שהתורה רצתה לרמוז לנו מדוע אין בסיפור הזה שבפרשה כל קשר עם אברהם, האבא והסבא הגדול. התורה אומרת, אלה תולדות יצחק בן אברהם, כן? מה זה התולדות האלה? מייחסים, מתייחסים וגם קשורים לא רק עם יצחק, אלא גם עם אביהם אברהם. למרות שאברהם רק הוליד את יצחק וטיפל בו בגיל הינקות ולא יותר. כביכול נראה שהם כאילו בשני מקומות שונים. אפשר אולי להבין, ויראה אליו השם בלילה ההוא ויאמר, אנוכי אלוקי אברהם אביך, אל תירא, כן? כי איתך אנוכי וברכתיך והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. זאת אומרת, אני מברך גם אותך בגלל שעשיתי ברית עם אברהם. אין כל רמז בכלל שיצחק יראה או פחד ממשהו. מה זה אל תירא? כשברוך הוא פונה אליו כאילו שהוא יודע, הוא קורא מחשבות הרי השם, לא? כאילו שהוא פוחד. אבל ממה יש לו לפחד? כן? יצחק הרי ידע להעריך את גדולת אביו. אך חשב שבעבורו אין תפיסת עולמו של אברהם מתאימה. לכן נאמר שהוא עסק בויזרע יצחק. ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. כן? אלא לא בכתי נאמר כאן עוד יצחק, אלא האיש. מה כתוב? האיש הולך וגדל. אולי מסיבה זו העדיף את עשיו, איש השדה. זאת אומרת, רואים שיעקב הוא שונה, יצחק הוא שונה מאברהם. אברהם יש לו ייחוד מסוים, אבל יצחק הקו שלו טיפה, האידיאולוגיה שלו קצת שונה. קודם כל יצחק הוא מידת הדין. אברהם הוא איש החסד. דין וחסד זה שני דברים לא בדיוק על אותו קו, כן? כי חסד זה לפנים משורת הדין, שנותנים גם כשלא מגיע. ודין זה הכל מדוקדק על חוט השערה, אין הנחות. אז זה דבר, זה שוני אחד ביניהם. אף על פי שהיה הרבה דברים משותפים ביניהם, שניהם אנשים שלהם עקרות, שניהם חפרו בארות והגויים הקנאים סתמו להם את הבארות, שניהם נאלצו שהאישה שלהם תילקח לבית המלך, אחד לפרעה והשני לאבי מלך. עברו הרבה דברים, שניהם התעשרו מאוד. זאת אומרת, היה להם הרבה דברים משותפים. אבל דבר אחד היה שוני ביניהם, אברהם זה איש החסד ויצחק זה מידת הדין. דבר נוסף, אף על פי שרואים מהפרשה שאברהם הוא לא שנא את ישמעאל. עובדה ששרה אמרה לו לזרוק את ישמעאל מהבית, הוא כאב לו מאוד. רואים שהוא כן אהב אותו. אף על פי שזה בא מהשפחה אגר. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק. יחידך, ישמעאל לא נחשב כלום בעיניי. רק יצחק נחשב הבן שלך. כל הערבים שיצאו ממנו זה כלום בעיניי. כקליפת השום, מה שחשוב לי כרגע זה יצחק, יצחק בנך יחידך. והרי ברור שהיה לו כבר בן 13, מה זה קח נא את בנך יחידך? נכון? אז הוא היה כבר בן 50, ישמעאל. זמן העקדה... בא מן הגויה, למשל בנה. או, אז הבא מן הגויה קרוי בנה, אבל השאלה היא כזאת, שאברהם הביא את הגר, מה, הוא לא גייר אותה?
הרי כתוב שאברהם שמר את כל מצוות התורה. עובדה יש דעה שכתורה זה אגר, שאחרי ששרה נפטרה הוא חזר לאגר. מכל האנשים בעולם דווקא חזר לאגר, שהצבנה את שרה כל כך וזלזלה בה. אלא מה? היה בצניעות. מה הפירוש? מאז שהיא נפרדה מאברהם, היא לא נתנה לאף גבר לגעת בה. ויש גם מצווה שאחד שמחזיר את גרושתו יותר מצווה מלקחת אישה חדשה. מחזיר דווקא את גרושתו, כן? בכל מקרה, רק נסכם את ההקדמה. כתוב, לא בכדי נשבע יעקב בפחד יצחק. יעקב שנשבע, במי נשבע? הוא פחד יצחק. מה אומרים בסליחות? הוא פחד יצחק, ענינו, נכון? כי הרבה שנים סבל מזה יצחק אביו. אצל יעקב, כן? הוא שילוב של אברהם ויצחק ביחד. אברהם יש לו ייחוד, יצחק יש לו ייחוד, יעקב איש תם יושב אוהלים. לא סתם תם יושב אוהלים, אלא איש, כמו שנאמר ביצחק, איש, והאיש הלך וגדל. מה מיוחד בזה? איך מכל הזה דווקא יצחק מחבב את עשיו? עשיו צייד, איש עבודה, כן? הולך ל-47 סטריט, מוכר קצת זהב, מתחמן את הלקוחות, כן? חוזר הביתה, מנפנף קצת במנגל. האבא הרב הראשי, יש לו בן צדיק, אילוי, שטיינגין בישיבה, כל היום עם גמרה ביד, כן? כל היום ככה, עם האצבע, והשני ככה, עם החץ וקשת, מנפנף במנגל. אתם מכירים רב אחד בעולם שיעדיף את הנפנפן מאשר הלמדן? ייתכן כזה דבר? אז מה הולך פה? מה? סתם קוראים פה סיפורים? מה זה פה? דני דין, קופיקו? מה זה פה? הם אפילו לא יודעים מי זה דני דין, גבי. דור אשר לא ידע את דני דין וקופיקו. שומעים? קופיקו, אתם יודעים? עשית מאיתנו ילדים. לא יודע, בזמנכם שאתם לא נולדתם היה קופיקו. צ'יפופו, קופיקו. טוב, בכל אופן, אתם שומעים? אז כתוב שיזרה, ויזרה יצחק. בארץ ההיא, מה אומרים בהבדלה? פסוקים. זאת אומרת, יצחק היה איש עבודה. היה ביזנסמן רציני, והילך האיש, והגדל, עובדים, מרוויחים כסף. זאת אומרת, יצחק היה לו שילוב. גם תורה, גם קדושה ועירה וכו', מידת הדין, מצד שני איש עבודה גם. אז זאת אומרת, הוא לא היום למשל, אחד שהולך לעבוד, ישר מסמנים אותו כנפל. נגיד אחד היה בישיבה, הגיע לאיזה גיל מסוים, הולך לעבוד וקובע עיתים לתורה, ברוב המקומות כבר פוסלים אותו. איך אומרים? מעבירים אותו לליגה ב'. למה? אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. למה? כי העולם החרדי היום בנוי בצורה כזאת שהדרך האולטימטיבית בו היא להיות עמל בתורה. אין על זה חולק, זה דברים שכתובים ברבותינו, כן? שאדם עמל בתורה זה מעלה גדולה. אבל האם כתוב שאדם שעובד לפרנסתו ביושר, עומד בניסיונות בעבודה ועדיין לומד כמה שעות ביום, האם כתוב שהוא פחות ממנו? לא. ייתכן שהניסיונות שלו יותר קשים ממנו. הרי כתוב שמי שלומד בוקר וערב וכל היום עובד לשם שמיים כדי שיוכל לעבוד את השם ולפרנס את ילדיו, לשלוח אותם לישיבות, נחשב לו שלמד כל היום. אז בואו נגיד קו זכות, משהו נלמד זכות על השיטה. הסיבה לזה היא שפעם אפשר היה לעבוד ולהישאר צדיק. היום כמעט ואי אפשר. אני בכוונה אומר כמעט, כי יש כאלה שעובדים והם כן צדיקים. אז אי אפשר להגיד שאי אפשר, כי עובדה שיש כמה שעשו את זה. אבל ברגע שאדם הולך לעבוד בתל אביב, נוסע לבורסה שם, רואה את כל האנשים שאין להם גרם של יראת שמיים, מסתובבים, כל התחמונים, כל העסקאות, כל הרמאויות, כל הטריקים, כל מה שהולך שם ברחובות, בקפיטריות, בבנקים, הוא מסתובב בכזו אטמוספירה, אחר כך הוא צריך לחזור לבני ברק, לגטו החרדי שלו, אבל הוא 8 שעות שם, 3-4 שעות הוא שם, אין מציאות שזה לא ישפיע עליו ויורידו אותו בעבודת השם. אותו דבר, מי שנוסע פה למנהטן, במיוחד בקיץ, אין אפוטרופוס לעריות, ואין אדם, לא יכול לעבוד בעבודה ולסגור את העיניים, זה בלתי אפשרי, כי הוא עכשיו עובד עם קליינטים ועומדים לפניו אנשים, מה הוא יגיד לגויה? את יכולה לבחור את היעלום מצד ימין שם, הוא ימכור טבעת אחת?
גוי, תיקח את זה ותראה. טוב, בעל הטורים, אנחנו בפרשת תולדות. בעל הטורים אומר, יש סמיכות בין ואלה תולדות יצחק לבין הפרשה הקודמת שמסיימת עם צאצאי ישמעאל. זה חז"ל, חז"ל. ידוע שהרבה פעמים הפרשה האחרונה מתקשרת לפרשה החדשה, לא סתם שמו את זה בסמיכות. מה? הפרשה האחרונה מדברת על ישמעאל, על פני כל אחיו נפל, שלעתיד לבוא יהיה מציאות שבני ישמעאל יפלו, תמוטטו, בקרוב בעזרת השם. אמן. שומעים? אמן. אז עכשיו יהיה מציאות שהם יעלו, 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 ואז יתרסקו. ואז מה יקרה? מתחילה פרשה חדשה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, מה כתוב? אז תזרח אורו של משיח, בעל הטורים חי לפני 800 שנה. הערבים עדיין היו צעצועים לעומת היום. כמה היה מהם? 100 מיליון, 50 מיליון, לא כמו היום, 1.5 מיליארד, כן? גם לא היה תקשורת, לא היה את מה שיש להם היום, לא היה להם את הנשק של היום, לא היה להם את כמויות הנפט שיש להם היום, שהיהודים עזרו להם להפיק מהאדמות שלהם שמבורכות בנפט, כן? היהודים והאמריקאים וכולי, הרי מי מוציא להם את הנפט? אם זה היה תלוי בהם, בעוד 1,000 שנה הם לא היו מוציאים טיפת נפט מהאדמה. כל הריפיינריז, הכל זה בזכות אמריקה. מי מוציא להם את הנפט? זה לא מספיק שיש לך אוצרות טבע, צריך לדעת להפיק את זה משם. יהלומים, מה? יש לך יהלומים 100-200 מטר בתוך האדמה. לחפור את כל הקור של היהלומים ולעשות שם כביש, שיורד ככה בעיגולים, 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 יורד, יורד לתוך הסלעים, זה סלעים מוצקים, ושמים שם חומר נפץ, מפוצצים את זה, ואחר כך מסטטים את זה. כמה עבודה בשביל להגיע 100-200 מטר מתחת לאדמה, למצוא איזה יעלום קטנצ'יק. בשביל ג'נפר. מתארסת מחר. שמעתם, הפכו את העולמות בשביל היעלומים, כן? מי הם היו עושים את זה בעצמם? אלה האפריקאים, כל אלה הברזילאים? מי לימד אותם? האדם הנאור לימד אותם את הדברים האלה, כן? בכל אופן, שמעו טוב. אז אומרים לך חז"ל, שהתקיים הפסוק שנאמר בישמעאל על כל פני אחיו נפל, אז תזרח אורו של משיח. מה זה תזרח אורו של משיח? לאו דווקא שהוא כבר בא, אלא כבר מתחילים להריח את זה. האור מתחיל להתחזק. עכשיו תראו, אני אגיד לכם משהו. כולם מדברים עכשיו משיח, משיח, בלי סוף. אפילו החילונים מדברים על משיח. אני רואה אצלי בדף פייסבוק שלי תגובות של חילונים. אני מת מפחד, אני מתה מפחד. מתי מגיע משיח? מתי יהיה גוג ומגוג? לא, יודעים. ממש חועדים. הרבה מהם מבינים שעומד להיות משהו. גם גויים פה באמריקה כותבים. בדף שלי באנגלית, הרבה גויים מגיבים שעומד הסוף מתקרב. מריחים את זה כולם, רואים שמשהו עומד להיות. הרבה מהם גם קוראים את הנבואות בתנ"ך, גם לא יהודים. לא רק יהודים קוראים תנ"ך. מלא העולם מרגיש שהדברים שנאמרו אז, היום רואים אותם במציאות. אז זה היה בגדר חלום. מי יכול היה לחלום שהעולם יגיע למציאות שהוא יארס בכמה דקות ומיליארדים ימותו, שני שליש? מי היה יכול לחלום כזה דבר? זה היה נראה כמו איזה סתם חלום, כן? היום החלום הזה קרם עור וגידים, כבר רואים את הניצנים של זה כבר בעולם. ואני אומר לכם דבר אחד, פה אני אומר את דעתי, זה כבר לא כתוב בחז"ל, או לא ראיתי את זה גם בספרים. אבל אני אומר את דעתי על 10 שנים האחרונות, מה שקורה בעולם. שימו לב מה קרה. לפני 10 שנים, כל המדינות הערביות היו מבוססות, מוצקות כמו ברזל. היה דיקטטור שולט, כגון סדאם חוסיין, קדאפי, כל מיני כאלה, ובמצרים היה מובארק, שלט ביד חזקה, ובסוריה אסד, אסד האבא וכו'. זאת אומרת, בעולם הערבי היה מלך או נשיא, ועדו ממנו, ואף אחד לא צייץ, והיה סדר ושלטון, אמנם זה לא היה דמוקרטיה, ולא היו כל כך הרבה זכויות לאנשים, אבל אף אחד לא צייץ. מי שצייץ, למחרת, טיפלו בו. צויץ, כן. פתאום, פתאום, הקדוש ברוך הוא החליט שהפסוק הזה יתחיל להתקיים, על כל פני אחיו נפל. פתאום התחילו ליפול. המדינות הערביות נופלות אחת אחרי השנייה, ונהיה שם תוהו ובוהו. סוריה, מלחמה כמה שנים, מאות אלפי הרוגים, כל המדינה מושמדת, ייקח 100 שנה, אחזיר אותה למה שהיא הייתה. מצרים,
נפילת מובארק, עליית השלטון של המוסלמים, פתאום עוד פעם נפל המוסלמים, עכשיו הם ילחמו אחד עם השני לנצח נצחים. קדאפי התמוטט, הרגו אותו בצורה הכי משפילה שרק אפשר, בלוב, מלחמות כל היום וכל הלילה. עיראק הפילו את סדאם חוסיין, מאז לא היה יום שלא פיצצו שם מכונית תופת, או שעשו שם פיגועים והורגים שם אחד את השני, לא אין לרגע הפסקה, אמריקאים התייאשו, עזבו את עיראק, ברחו משם, אמרו לאן נכנסנו, לא גומרים שם. טוניסיה, התמוטט השלטון, אותו דבר. תימן, התמוטט השלטון, הממשלה נפלה, איראן וכל מיני, תימן גם כן, הלכה גם תימן. הכל נהיה תוהו ובוהו ומלחמות אחד עם השני. מה נשאר? ערב הסעודית עדיין יחסית עומדים במקומם, גם שם יש הרבה בעיות. קצת בחריין, אבו דאבי, אבל ברגע שערב הסעודית נופלת, תוך 10 שעות בחריין, אבו דאבי, כל אלה נופלים יחד איתם, כן? כי כל הקיום שלהם זה בזכות ערב הסעודית. זאת אומרת, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ימוטט אותם, את כולם. לא סתם הכניס להם את הסרטן הזה שנקרא דאש, שזה גם גורם למהומות בתוך המדינות שלהם, הם הורגים אחד את השני ונהיה תוהו ובוהו, ופתאום יופיע משיח. אחרי שהם מוחלשים, כבר לא יהיה להם שום כיוון, שום כלום, אין, אי אפשר לשים להם שלטון שם, אין באף מדינה שלטון שם, זה נורא מה שהולך שם. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? קשה לדעת בוודאות. מצד אחד ייתכן שהוא כדי להגן עלינו, שהם עסוקים להרוג אחד את השני, אין להם כל כך כוח להתארגן נגדנו, זה אחד. מצד שני, מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות את זה? אם יבוא משיח, משיח כבר יטפל בהם גם אם הם חזקים, לא צריך שהם יתמוטטו בצורה כזאת. לענות על זה קשה, אני לא יודע בדיוק מה לענות על זה, למה, שנראה את התמונה הסופית, אז נבין למה. אבל דבר אחד ברור, שמה שקורה ב-10-15 שנה האחרונות בעולם של הישמעאלים, זה לא היה יותר מ-1400 שנה מאז שהאסלאם התחיל, לא היה כזה דבר. לא היה כזה דבר שפתאום מדינה אחרי מדינה מתמוטטת, והשלטון קורס, והורגים את הנשיא ואת המלך, והוא בורח, וזה רק... זה רק עכשיו בתהליכים. ועכשיו גם הרוסים נכנסו גם לעניינים פה, והסינים. זאת אומרת, אנחנו רואים שמשהו מריח כמו גוג ומגוג מתבשל. איך זה יהיה ומה זה יהיה, מסתם זה יהיה כמו שכתוב בנבואות. מתי בדיוק אנחנו נראה את הפאנצ'ליין, את המכה הקטלנית, אף אחד לא יכול לדעת. זה אין נביאים בישראל, אין נביאים בעולם, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. אבל דבר אחד, אתם תדעו לכם דבר אחד, בזוהר כבר כתוב, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. על היום שישמעאל הסכים לעשות ברית מילה, לא נפסיק לסבול מהם לעולם. יש כמה סיבות שאנחנו סובלים מהערבים. למה אי אפשר להוציא את הערבים מארץ הקודש? הרי מה להם ולארץ הקודש? זה לא שייך להם בכלל. יש להם את כל המזרח התיכון, דווקא החלקה הקטנה הזאת מעניינת אותם. זה גם לא כתוב בדת שלהם, שזה מקום קדוש, ירושלים לא מוזכרת שם. לכאורה אין להם שום עניין להיות שם בכלל. גם בזמנם שהיו שם כמה פלחים והיה ביצות, מי היה אכפת לו מארץ בכלל בעולם הערבי? 1400 שנה מישהו היה אכפת לו מארץ בכלל? לא עשו שם מעולם מדינה, לא עשו שם מעולם איזה ממלכה, כלום. סתם גרו שם פלחים עם ביצות והיו מתים. ופלא פלאים. פתאום זה נהפך לדבר הכי חשוב, לפי התוכנית. שיקום כל העולם על ירושלים, פתאום הבינו את הפוטנציאל, פתאום כולם רוצים את הארץ. אז הנקודה היא ככה, בגלל שהם הסכימו לעשות ברית מילה, כתוב שבזכות מצוות ברית מילה יושבים בארץ הקודש. ודבר שני, על זה שהרמב"ן אומר ששרה אינתה את אגר, והמלאך אמר לה שובי להתענות תחת גבירתך, זאת אומרת ששרה הייתה קשוחה עם אגר, אז הבנים של הגר התנקמו בבנים של שרה עד שיבוא משיח. מה רואים מכאן? שכל דבר בעולם יש לו השלכות הרות גורל. זה לא עניין של מה בכך. בן אדם עושה פעולה לא נכונה, זה משפיע לו עליו, על הילדים שלו לעוד 1,000 שנה, אנשים אפילו לא מבינים למה אנחנו סובלים עכשיו. אומר, בגלל הסבא של הסבא שלך זה מגיע עד היום. אותו דבר הפוך, זכות אבות. זכות אבות יכולה לעזור לאדם, הוא אפילו לא מבין למה כל דבר שהוא נוגע נהיה זהב.
למה? זכות של הסבא של הסבא שלו. כתוב שאסתר ומרדכי זכו למה שזכו בזכות מי? שאול המלך. כמה שנים שאול היה לפניהם? כמה? 600 שנה. שאול המלך יצא ממנו אסתר ומרדכי. למה? בזכות צניעות שהייתה בו. צניעות. גבר, לא אישה. צניעות, היה מתלבש צנוע ומתנהג צנוע, אדם צנוע. צנוע מבחינת קדושה, שמירת הברית, שמירת העיניים, שמירת הלבוש, בסגנון של הבבא סאלי. כיסה את השיער שלו כמו אישה. התלבש 100% תמיד צנוע. אתה ראית פעם בחיים שלך תמונה עם הבבא סאלי עם שרוול קצר, או אני יודע מה, עם מכנס קצר, או... תמיד היה לבוש בשיא הצניעות והתנהג בשיא הצניעות, ויש עוד הרבה כאלה. מה רואים מכאן? אפילו מעשה כזה שלכאורה לא נראה מי יודע מה, תראה איזה השפעות יש לזה. בכל אופן, שמעו טוב, כתוב, ואי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי. יש כמה דעות בת כמה הייתה רבקה. 3, 12, 14, 10 ו-20. 3, 10, 12, 14, 20. זאת אומרת, הכי הרבה 20. הכי קצת 3. אפשר להתחתן עם ילדה בת 3? אי אפשר, אפשר להתחתן עם ילדה בת 3? מה אתם אומרים? אין שום בעיה להתחתן עם ילדה בת 3. למה? לא נוגעים בה. מביאים אותה לבית עד שתגדל, והיא כבר נשואה. בגיל 12 שואלים אותה אם היא מעוניינת בבעל שקיצו לה. עכשיו שהיא כבר נהייתה אישה. היום ילדה בת 12 היא עוד משחקת חבל עם הילדות בשכונה. כן? אבל אז ילדה בת 12 היא כבר הייתה אישה לכל דבר. נשים היו יולדות כבר. סבתות שלנו מתחתנו בגיל 12. לא צריך ללכת 3,000 שנה אחורה. אז ממילא, שהיא מגיעה לגיל 12, שואלים אותה, רוצה את החתן שיעדנו לך? אם אומרת כן, התחתנו, מזל טוב, נגמר. אם אומרת לא, זה נקרא ממענת. מבטלים את השידוך. לא תפס. למה היו צריכים להתחתן מגיל קטן? דבר טוב, אתה רוצה אותו לעצמך כבר, שלא מישהו אחר יבוא ויקדים אותך, לא? אז מיד אתה שם את הזה שלך, זה שלי. כמו להבדיל בסוסים. שעכשיו נולד איזה סוס לאיזה אחד שהוא אלוף המרוצים. ישר הערך שלו שווה פי 100. למה? יש לו את ה-DNA ואת הגנים של הסוסה הזאת שהיא אלופת המרוצים. איך שכבר נולד ילד כבר יש, איך אומרים, יש waiting list. עוד לפני שנולד, כל אחד כבר שם כסף, כמה אני אשלם אם ייוולד. וכבר עוד לפני שנולד, בכלל לא בטוח שייוולד, אולי לא ייוולד. אם ייוולד, אני נותן מיליון, אני נותן מיליון 2, אני נותן מיליון 4. למה? יודעים, ירוויחו מזה עשרות מיליונים. זאת אומרת שזה שוק. אותו דבר פרארי. פרארי, עוד לפני שיצרו את האוטו הוא מכור. אין מציאות שיצרו אוטו והוא ייתקע. לא רק זה, הם מוכרים אוטו חדש 280 אלף דולר, את הכי זול, דגם הכי זול, 280 אלף דולר, פה, בארץ תכפיל, זה כפול, עם המיסים. 280 אלף, אתה נוסע בו שנה, אחרי שנה הוא עלה ל-320. זה האוטו היחיד שהערך שלו עולה, לא יורד. למה? כי אין בשוק. ורוב האוטו זה עבודת יד, מייצרים כמות מוגבלת, ויש הרבה דרישה. אז כיוון שאתה, אם אתה קליינט קבוע, שרק פרארי אתה כל הזמן קונה כל שנה, שנתיים, קונה מהם, אז אתה ברשימה של ה-VIP, אז ממילא, ברגע שעכשיו יצא דגם חדש, אתה כבר ברשימה. אבל מישהו שהוא קליינט חדש שרק עכשיו החליט פעם ראשונה לקנות, לא לוקחים ממנו את ההזמנה. רק לקליינטים קיימים יש עדיפות. אז ממילא הוא יכול רק לקנות יד שנייה. הוא לא יכול לקנות מהדילר עצמו. רק יד שנייה. אז השוק של יד שנייה עולה יותר מחדש. הבנתם דבר מעניין כזה? תראו איזה פלא פלאים. ידעתם כזה דבר? יש הרבה דברים ככה בעולם. גם, עדיין, הערך שלו גבוה מאוד. טוב, נתקדם. אז יצחק, אז הוא שואל שאלה טובה שכולם שואלים אותה. האם רבקה הייתה בת 3, איך בדיוק היא שקטה את הגמלים? הרי הסברה מחייבת, אפילו שבת 3 של אז זה לא בת 3 של היום, אבל תגיד שזה בת 10. נגיד שזה כמו ילדה בת 10.
ילדה בת 10 יכולה להביא מים לגמלים? אולי כן, לא יודע. היה לה מספיק בינה לחשוב על כזה דבר? טוב. לא מקשים לפעמים מסברת השכל. מה שכתוב, כתוב. החשבון, יש כל מיני חשבונות. החשבון, אחד החשבונות מגיע שהיא בת 3 הייתה. ואברהם החזיק אותה, ויצחק החזיק אותה עד גיל 13, 10 שנים, ואז התייחד איתה. ויש דעה של הגאון מבינה שהיא הייתה בת 14, שזה כבר מבחינתנו נשמע הרבה יותר הגיוני, שהיא בת 14 היא כבר יכולה, בת 14 יכולה להביא מים ולהשקות את הגמלים וכו', ויש גם דעה שהיא הייתה בת 20, שזה עוד יותר הגיוני. טוב, בכל אופן, יש שאלה אחרת, אם היא הייתה בת 20, נכון? אז מה, אז לכאורה לבן ובטואל, בזמן שהם ענו לו לאליעזר, שהוא בא לקחת אותה, נשאל לפי הנערה. משמע מהפסוקים שם, כאילו שזה מדובר על ילדה פה. מצד שני, לא מסתבר שהיא ילדה בת 3, למה? איך שואלים ילדה בת 3 אם היא רוצה ללכת? מה היא מבינה? נגיד שהיא תגיד, כן, אני רוצה ללכת. שומעים לקולה? החשבון של הגאון מבילנה, שהיא הייתה בת 14. 14 מסתדר מכל הבחינות. שגם היא יכולה להשקות את הגמלים, וגם שואלים אותה, והכל טוב ויפה. טוב, חוץ מזה יש עוד נקודה גם, יש עוד ראיה ש-14 נשמע יותר הגיוני מ-3, שכתוב שהיא הגיעה וראתה את יצחק מרחוק, ותתקס בצעיף. אם היא הייתה ילדה בת 3, מה יש לה לחסות בכלל? ילדה בגן, מה שייך? אבל פה כבר מדובר שיש נערה בוגרת, אז היא כבר מחביאה את עצמה מגדר צניעות. אז זה גם מהחשבון הזה זה נשמע יותר רגיוני. טוב, לא חלילה באנו לחלוק על גדולי עולם, רק באנו להבין את המחלוקות ביניהם, מהם החשבונות. בכל אופן, אז דבר אחד ככה, כתוב ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, ליצחק, סליחה, ויתר השם ליצחק לנוכח אשתו, כי הכרה היא, בתורה כתוב שרבקה היא ההכרה. ויעתר לו השם ותר רבקה אשתו. הפסוק הזה הוא טריקי, צריך להבין אותו. שניהם מתפללים. יצחק ורבקה מתפללים לילד, 20 שנה אין להם ילד. ומה הקדוש ברוך הוא עושה? ויעתר, ויעתר לו השם, השם נענה לתפילתו, ותר רבקה אשתו. אבל כתוב ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא. זאת אומרת, כביכול, מה משמע מהפסוק? שהבעיה היא ברבקה, לא ביצחק. קודם כל, איך יכלו לדעת כזה דבר? איך יצחק יכול היה לדעת שהוא לא העקר? אולי היא העקרה. הרי בזוהר כתוב שליצחק היה נשמה של נוקבה. מה זה נוקבה? נשמה נקבה. במילא הוא לא יכול להביא ילדים. אבל בזמן שיצחק לקח אותו לעקדה, פרחה נשמתו, ונכנסה בעיל שהיה נאחז בסבך, ועכשיו ירדה לו נשמה חדשה משמיים, בעצם זה יצחק, אבל זה מישהו אחר. עכשיו הוא יכול להביא ילדים, הנה אחרי הקדה התחתן, 3 שנים אחרי זה, הוא כבר התחתן, 20 שנה אחרי זה, נולד לו ילד, כן? טוב. אז איך יצחק יכול היה לדעת שרבקה הכרה ולא הוא? כאן כתוב, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא. מי אמר? אולי אתה הכר? חשבתם על זה פעם או לא? שאלה טובה. זה לא כמו היום, הולכים עושים בדיקה, עושים ספירת זרע. רואים אם יש לה ביציות או לא. היום אפשר לבדוק את זה, ברוך השם המדע יתקדם. לפעמים יש זוג ששניהם תקינים ובריאים ואין להם ילדים. גזרה משמיים. מדברים כבר על זוג שהיה 20 שנה, קרים, אני אספר לכם סיפור מדהים. פעם היה איזה אחד בארץ, הוא ואשתו אין להם ילדים בדיוק 20 שנה. הכאב הוא נוראי, להיות נשוי 20 שנה ואין לך אפילו ילד אחד? עוגמת נפש יומיומית זאת. בקיצור, יום אחד הוא מתקשר לחבר שלו, אנחנו עוד פעם עושים טיפול, תתפללו עלינו שזה ייקלט. אז החבר אומר, בסדר, בסדר, נתקו את הטלפון, החבר אומר לאשתו, עד מתי הזוג הזה ינדנד? כמה שנים הם כבר רוצים ילדים, הם לא הבינו שלא יהיה להם ילדים, השם לא רוצה לתת להם ילדים, די, תוותרו. אז אשתו אמרה לו, תתבייש לך,
אתה יודע מה זה כאבים של זוג שרוצה ילדים ואין להם ילדים? איך אתה מדבר? אומר, מה, אני לא רוצה שיהיה להם ילדים? בטח שאני רוצה שיהיה להם ילדים, אבל מה? באיזשהו נקודה בן אדם צריך להבין, ניסית פעם, פעמיים, עשר, לא הולך, ותר. אז אשתו אמרה, חס וחלילה, אסור לוותר, צריך להתפלל, אסור להתייאש. קיצור, יש ביניהם ויכוח, בעל ואישה. אז הוא התחיל להתחמם, בעלה, אמר לה, את יודעת מה? אני אעשה איתך עסק. תראי כמה אני בטוח שלא יהיה להם ילדים. אני מקבל עליי, הוא אומר לה, אם יהיה להם ילד, אני מוכר את כל העסקים שלי פה באמריקה, ואני עולה לארץ, ואני נכנס לישיבה לכולל כל היום ללמוד תורה. איך אני איתך? אשתו אמרה, אמן. זה היה סוף הוויכוח. כעבור כמה חודשים, הוא מקבל טלפון, שלום, יצחק, כן. אמר, אוי, עוד פעם זה רוצה שנתפלל עליו. תגיד מזל טוב. אומר, תגיד מזל טוב. מה? סוף סוף. מה סוף סוף? נולד לנו בן. קיבל כיף לב. דממה, מוות. מה? נולד לכם בן? זה כל מי שמיים. רעדה לו היד. מזל טוב, מזל טוב, ניתק. הסתבכתי עכשיו. עשיתי נדר. אשתו רוקדת, שמחה, מה את שמחה? סוף סוף החלום שלי מתגשם. נלך לארץ, יושב ללמוד תורה. עכשיו הוא אומר לה, מה, את רצינית? מה, באמת חשבת שאני רציני? נו די. אמרה לו, חביבי, נדר זה נדר. אשתו הייתה קצת למדנית, אמרה לו, חביבי, כתוב בגמרא, בעוון נדרים מתה אשתו של אדם. כתוב גם שמתים בניו של אדם, אם הוא נודר ולא מקיים. הפחידה אותו, מה עשה זה? הלך לרב חיים קניאבסקי. אמר לו, אתה גדול הדור כבודו, תתיר לי את הנדר, צריך חכם שיתיר את הנדר. אמר לו רב חיים קניאבסקי, אי אפשר להתיר את הנדר. אומר לו, למה? כולם עושים התרת נדרים, רק אני תקוע עם הנדר? אומר לו רב חיים קניאבסקי, תשמע טוב, 20 שנה השם לא נתן לזוג הזה ילד. זה לא איזה זוג רשעים, זוג שומרי מצוות, טהרת משפח כל, התפללו גם כולם. לא נתן להם ילד. ייתכן שהייתה גזרה, אנחנו לא יודעים למה. דבר אחד ברור, שברגע שאתה הצהרת שאתה מוכן למכור את כל העסקים, לעלות לארץ הקודש ולשבת ללמוד תורה כל היום, קרה הנס. ייתכן מאוד שכל הסיבה שהשם נותן להם ילד, לא בגלל שהוא רצה לתת להם. הוא שינה את התוכנית בעקבות מה שאתה אמרת, שהיה שווה לו לתת להם ילד שלכאורה לא הגיע להם מסיבות כלשהם. העיקר שאתה תשב כל היום ותלמד תורה 20 שנה. שזה דבר גדול בעיני השם. ממילא, אם אתה לא תקיים את הנדר, מי יודע אם התינוק הזה הכי יכול למות עוד כמה ימים. מה תעשה אז? אתה רוצה את האחריות הזאת? הרוק התחיל שקשק. נאלץ, מחר את העסקים שלו, עלה לארץ, נכנס לכולל. סיפור שקרה. תראו מה זה. שאדם צריך להיזהר מה יוצא לו מהפה, וצריך לשמור את מוצא פיו. לא יאומן כי יסופר. אני אומר לכם, חיים והמוות ביד הלשון. בכל אופן, נתקדם הלאה, אז אחרי 20 שנה, ברוך השם, השם הסכים ונתן להם תאומים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. שאלה. כתוב בגמרא, וגם רש"י מביא, שהשם שמע לתפילת יצחק ולא לתפילת רבקה. לא שלא שמע, הוא קיבל את תפילת יצחק, כמו שכתוב בפסוק. למה אין דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע? אברהם צדיק, יצחק צדיק, יצחק בן אברהם צדיק בן צדיק, יפה מאוד. רבקה צדקת, כן, בת בתואל, רשע. אין את כל המכלול פה, חסר. אני שואל, שאלת אדיוט, אני שואל, תגידו, מי יותר גדול, צדיק בן צדיק או צדיק בן רשע? מה כתוב בגמרא? במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים שם. אף על פי שבגמרא זה מחלוקת מה פירוש המשפט הזה. יש שני דעות. דעה אחת שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים, הכוונה, בעלי תשובה לא יגיעו לרמה של צדיק מלידה.
שלא חטא מעולם ולא פגע מעולם, סוף כל סוף הוא עולה תמימה, הוא נקי וטהור, לא זרע לבטלה, לא בחורות, לא גויות, לא גנבות, לא חילול שבת אף פעם. זה מדרגה, אי אפשר לזלזל בזה, כן? אפילו שכמובן שבעל תשובה מקריב הרבה יותר מבחינת קושי, אבל זה עדיין מושלם, מעולם לא פגם, זה דעה אחת. דעה שנייה הפוך. אף על פי שזה שנולד דתי וכל החיים שלו שמר מצוות, והוא שמר והוא כביכול הרבה יותר מושלם, מכל מקום זה שחזר בתשובה, בגלל שהוא טעם מהחטא ומהסם הזה, והצליח להתנתק ממנו עבור השם לשם שמיים, אז ההקרבה היומיומית שלו היא פי כמה וכמה מאחד שנולד בתוך זה. זה ברור, זה כולם מודים. ממילא שכרו הרבה יותר גדול בשמיים. איזה משניהם זה ההלכה? למזלנו, הבעלי תשובה הם מעל אלה שנולדו צדיקים. שומעים? שכל חיים היו צדיקים. אבל תדעו שבגמרא היה דעה גם הפוכה, זה לא כל כך פשוט. חסיד זה משהו אחר, זה מעלה מעל צדיק. אבל הוא היה דבר צדיק. אז עכשיו תשמעו טוב, אז אם לפי שיטתנו שההלכה היא שבעל תשובה הוא מעל אחד שהוא חרדי מלדעה, כן? כמובן לכל כלל יש יוצא מן הכלל, תלוי גם איזה מין בעל תשובה מדובר פה. אחד שיושב משחק שיש בשכול היום, זה לא בדיוק בעל תשובה, כן? בגלל שהוא מסכים לבוא לבית הכנסת לפעמים. מדובר על בעל תשובה אמיתי. ממילא למה השם העדיף את תפילת יצחק? רבקה שגדלה בבית של נבל, רמאי, רוצח בתואל שרצה לרצוח את אליעזר ומלאך בה והתערב, רצה לרצוח את אליעזר לשדוד אותו. אז ממילא מה? אבא שלה רוצח, אח שלה זה מיידוף, מיידוף, ברנרד מיידוף. שומעים? לבן השודד, רימה את יעקב 20 שנה, עשק אותו, גזל אותו. חסרים כאלה גנבים בעולם? אז ממילא היא גדלה עם שני נבלים, נכון? לבן זה לשון נבל. לבן לשון נבל. כן, לבן זה נבל. אז היא גדלה בבית לא של צדיקים. ואף על פי כן היא צנועה וצדיקה ויש לה יראת שמיים, וכתוב שהיא נכנסה לאוהל של שרה, חזרה השכינה, כן? אז אם ככה, למה השם נעתר ליצחק? יש לכם תשובה על זה או לא? זה לעקדה. אז זה לא מה שכתוב. אם רשי היה אומר בגלל העקדה, בסדר, אז זכות העקדה אולי. אבל לא, אבל לא כתוב בזכות העקדה, כתוב צדיק בן צדיק, זה הסיבה. התשובה רבותיי, פלא פלאים, תשמעו טוב. יש כלל בעולם, כל המתפלל על חברו, והוא צריך את אותו דבר, צריך לאותו דבר, נענה תחילה. שני רווקים, שניהם מתים להתחתן. ראובן מתפלל על שמעון, שמעון מתפלל על ראובן, יש להם יותר סיכוי מאשר כל אחד יתפלל על עצמו. אף על פי שחולה שמתפלל על עצמו, מדרגתו יותר מאשר אחד אחר שמתפלל עליו. דווקא השם רוצה שהחולה יתפלל על עצמו בבכי, אבל מכל מקום מה שמתפללים עליו אחרים זה ודאי עוזר, כן? מה שכן, תשמעו טוב, עכשיו אתה מתפלל על מישהו. אין לך אתה פרנסה, ובחר לך איזה מישהו שאין לו מה לאכול. ואתה אומר, תן לרובן פרנסה, מסכן, שלו ילדים, תרחם עליו, השם, בבקשה. והשם אומר, תראה את המסכן הזה, הוא בעצמו אין לו פרנסה, הוא לא מדבר על עצמו, רק על ההוא. איך אני יכול להתעלם מאחד כזה צדיק? נותן לך את הפרנסה לפני רובן. ומילא כאן אותו דבר, יצחק לא מתפלל על עצמו. הוא רואה את הסבל של רבקה, לכן כתוב את זה בפסוק. הפסוק לא אומר סתם דברים. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא, הוא לא סובל מזה, היא סובלת מזה. גבר אף על פי שהוא מצווה שיהיה לו פרו ורבו, שיהיה לו ילדים, מכל מקום הוא מסוגל לתפקד אם אין לו ילדים. אבל אישה היא הרוסה לגמרי. רואים שכתוב על פנינה וחנה, שחנה באה להתפלל שם וזה עם אלי וכל הסיפור הזה, שהיא כמו שהיא קורה, מרוב שהיא שבורה, שאין לה ילדים. ופנינה נותנת לה מוסר וכו', והתכוונה לשם שמיים, וכתוב גם ברחל, אם אין לי בנים, אם אבא לי בנים, כי אם עין מתה אנוכי. אם אין לי בנים, אני מתה. אני אמות. זאת אומרת, רואים אישה, זה דבר חשוב מאוד בשבילה, אפילו שהיא לא מחויבת לפרו ורבו. מעיקר הדין, אישה יכולה להישאר רווקה, לא להתחתן, לא להביא ילדים. אין לה בזה עבירה. יגידו לה בשמיים, למה אין לך ילדים? למה לא התחתן?
עזוב אותי, אין לי ראש לאנשים של היום, תראה איך הדור הזה נראה, פני הדור כפני הכלב, העדפתי לשבת כל היום, ללמוד תורה ולקרוא תהילים. מה, יענישו אותה על זה? איזה עבירה היא עברה? העבירה היחידה שהיא עוברת זה מה שנקרא בלשוננו סוציומטיות. שהיא רק חשבה על עצמה, ומה עם זה שהשם רוצה שיוולדו נשמות לעולם? אם כל אנשים יחשבו כמוך, מה יהיה? לא יבוא אף אחד לעולם, כן? אז ממילא תשמעו טוב, יצחק מתפלל להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא, היא סובלת מזה, היא לא יכולה לתפקד. אז השם אמר, אתה מתפלל עליה, כי צר לך עליה, אז אתה תקבל את הישועה בזכותך, בזכותך תבוא הישועה. ודבר נוסף, כתוב שבזמן שהיא תברה, כל פעם שהיא הייתה עוברת ליד מקום של עבודה זרה, אסב רוצה לצאת. עברה ליד כנסייה, אסב רוצה לצאת. עוברת ליד מקום של ישיבה וכו', יעקב רוצה לצאת. קשה קצת עם המדרש הזה, למה? קודם כל, כמה כבר ישיבות היה שם? מה זה היה? בני ברק? בלקווד? מה זה היה שם? כמה ישיבות כבר היה בזמנה? שם ועבר. זה מחלוקת. שם ועבר, יש דעה שזה שני ישיבות שונות. דעה שנייה, שזה ישיבה משותפת. אחד הוא הרב, השני משגיח נגיד. אז מקסימום היה שני ישיבות. בסדר, זה מספיק. היא עוברת ליד הישיבות האלה. יעקב רוצה לצאת. שואלים, איך יעקב רוצה לצאת בזמן שהוא לומד תורה 9 חודשים במעי אמו עם מלאך? הרי מלאך מלמד את האדם את כל התורה, אחר כך שהוא יוצא סותר על פניו, ככה על שפתיו, ומשכיח ממנו את התורה. אתם יודעים שנולד אחד בארץ לפני 30-40 שנה, שנולד וזכר את כל התורה שהמלאך לימד אותו. לא השכיח, משום מה המלאך לא, לא יודע למה, אבל המלאך לא השכיח אותו. אני אומר, כל כלל בחיים יש לו יוצא מן הכלל. ככה התורה אומרת, כל היוצא מן הכלל לא בא ללמד על עצמו, אלא בא ללמד על הכלל. כל דבר שיצא מן הכלל, הוא לא בא ללמד על עצמו שאני מיוחד ואני יוצא דופן, לא. הוא בא להראות לך שתדע להעריך ולהבין מה זה הכלל. עכשיו שיצאתי מן הכלל. למשל, אתה הולך ברחוב, יש לך רגליים, אתה אף פעם לא מרגיש שאתה בר מזל שאתה הולך. בהגדיל, כולם הולכים. פתאום אתה רואה איזה נכה על כיסא גלגלים בשלג, הוא תקוע, הגלגלים שלו תקועים בשלג, הוא מנסה לפתוח איזה דלת של בנק באחד בלילה, הכספומט מצפצף, אבל הוא לא יכול לפתוח את הדלת. קרה לי את זה פעם. אני בא באחד בלילה כספומט, אני רואה איזה אחד מנסה לדחוף את הדלת, דלת כבדה, דלת זכוכית. אז פתחתי לו את הדלת והוא נכנס בפנים. קודם כל חם, נעים בפנים, והוא בכלל מסכן, יושב בכיסא גלגלים שעה בחוץ, עד שיבוא מישהו. אז אמרתי לעצמי, וואו, תאר לך שהייתי ככה. איזה חיים אלה, להיכנס לבנק אתה לא יכול אפילו. איך אתה הולך לשירותים, איך אתה קם מהכיסא, אתה צריך מישהו שיושיב אותך כמו תינוק בן 3. גהני גהנום. אז פתאום אתה מעריך מה יש לך, עד עכשיו לא הערכת. אז היצא מן הכלל, זה שעכשיו הוא יוצא מן הכלל, אין לו רגליים, הוא בא ללמד על הכלל, חביבי, תראה כמה מזל יש לכם, מה אתה לוקח את זה כמובן מאליו? אותו דבר, עיוור, חרש וכל שאר הדברים. פה במקרה שלנו, מדובר שעכשיו יעקב, הוא עובר ליד בתי מדרשות, המלאך לימד אותו, המקרה שהיה בארץ לפני 30 שנה, 40 שנה וכו', שפתאום נולד אחד והוא זוכר את כל מה שהמלאך לימד אותו. למה השם עשה את זה? כדי ללמד על השאר. אתם, כל הזמן אתה שומע מלאך משכיח, אז אנשים שהם סקפטיים, מה היו אומרים? זה סתם שטויות. אתה באמת מאמין שמלאך מלמד? עזוב אותך, מישהו חזר משם? מישהו חזר משם? פתאום נולד אחד, ילד קטנצ'יק, בן 2, מתחיל לדקלם גמרות, זוכר הכל, זה וזה וכו' וכו'. זה היה מעשה כזה. אני למדתי פעם עם מישהו חברותה שהיה בכיתה של הילד הזה. לקחו אותו לאחד הרב, איזה אדמו"רים, הוא היה איתו בחדר כך וכך זמן, והשכיחו את זה ממנו. אז אני פעם שאלתי, איך עשו כזו שטות? שאלתי אז את החברותה שלי, אז הייתי לומד איתו הרב שוורץ בישיבה. היינו לומדים, מרביצים אותה, אלה הימים היפים של החיים. למרות היום, עם כל ההחזרה בתשובה, וכל המהומות והמהפכות בעולם, עם כל התוצאות והנחת רוח,
הימים הכי יפים זה הימים שאתה יושב בגמרא ובלימוד, ואתה ב-10-15 שעות ביום, ואתה נהנה מכל רגע, ואתה גודל בלי כל הכאב ראש, בלי טלפון כל שנייה, כל 20 שניות מודעה וריצות ושיעורים ומסכנים, כל היום להכיר אנשים מסכנים עם בעיות, לפחות היה לך חיים. אבל מה נעשה? כל אחד והתפקיד שלו בעולם. בכל אופן, מה הנקודה? אני שאלתי אותו, למה השכיחו אותו? אז הוא באמת, אז כולם חומרים, עין הרע. פחדו שהוא ימות מעין הרע, מה ילד קטן מדקלם את כל הגמרות, הכל בעל פה וכו'. אז קודם כל אומרים עליו שהוא לא דקלם את כל הספרים המוכרים, רק עד לפני 300 שנה, 400 שנה, סליחה. עד תקופת הבח והתז. משם והלאה הוא כבר לא דקלם יותר. ויש אחד אומר, איזה גרסה שמישהו שהיה שם בחדר, אומרים בשם רב יהודה צדקה זצ"ל, ראש ישיבת פורת יוסף, שהיה בזמנם של חכם עובדיה והרב בן ציון אבא שאול וכו', שהוא היה בתוך החדר, והוא אמר שב-400 שנה האחרונות הוא הביא רק את הבן איש חי, מכל ה-400 שנה האחרונות. מה זה אומר? אל תשאלו אותי, זה לא אומר שעכשיו כל ה-400 שנה רק הבן איש חי היה ענק, כולם היו ענקים, זה ודאי. אם זה אמת הסיפור אני לא יודע, אבל מה שכן, הילד הזה נכנסו כמה איתו לחדר והרבי השכיח את זה ממנו. עכשיו השאלה היא כזאת, כולם אומרים הוא היה מת מעין הרע, אני אומר אם זה היה בימינו, מה הדבר הראשון שהיו צריכים לעשות? אז לא היה מצלמת וידאו אפילו. לא היה מצלמת וידאו אז שזה קרה, לפני 40 או לא יודע יותר שנה. היום ישר היו צריכים להסריט את זה, ילד ככה בן 3 קטנצ'יק יושב עם מוצץ בפה. חמודי, תוציא רגע את המוצץ, תגיד מה הגמרא אומרת בבא בתרא עמוד ט"ז. רש"י, תוספות, קושייה, איזה מהרש"א. שומעים? היו מקליטים ככה איזה 3-4 שעות עם הילד הזה, ואחרי זה משכיחים אותו. והיו מפרסמים את זה בכל העולם. וכל העולם היה, רגע, חכו, אני תכף אגיד לכם למה להשכיח. אנחנו עוד לא הגענו לנקודה, חכו. כל העולם היה מזדעזע. חרדים צדקו. באמת יש כזה דבר, מלאך שמלמד. זה היה עושה. ראיתם עכשיו ילד מת מוות קליני. מיליון ומשהו אנשים ראו את זה, אלפים התעוררו. אחר כך בא סיטרא אחרא וניסו להגיד שזה שטויות וכל מיני שליחי השטן, שכל אחד מסיבתו הוא, שניסו להגיד שזה שקר לקרר את העם, כי השטן דרכו למצוא שליחים שיהרסו את מה שכבר נהיה, תמיד זה ככה. ויש כאלה שהשטן גר בתוכם באופן קבוע, כל תפקידם בעולם זה רק להפריע, לצערנו הרב, להתקיף רבנים, להמציא עליהם עלילות, להמציא עליהם שקרים, לסלף דברים שהם אומרים בשיטה. כל זה, המטרה של זה רק להביאיש את ריחם בעיני העם. ויש כאלה אנשים תמימים שזה גם עובד עליהם, תתפלו, לצערנו הרב. בכל אופן, מה הנקודה כאן? הנקודה היא שאם לא היו משכיחים את זה מהילד, אז ממילא היו, עכשיו הילד היה, אז זה היה בא ואומר לך מי צודק. תגיד מחלוקת החזון איש והרב עובדיה, מי צדק? היה אומר החזון איש צדק, הרב עובדיה צדק, הרב בן ציון צדק, בן איש חי, זה השיטה בשמיים. הוא היה גורם למהומות פה בעולם, מהומות, למה? פתאום קודם כל היית רואה, יש הרי אלפי גדולי ישראל שסברו סברות, כתבו הלכות, כל אחד כבודו ומעלתו וכו'. פתאום הוא היה אומר לך, הילד הזה, הוא היה נהיה משיח. כולם היו זורקים את הרבנים לפח השפעה, אף אחד כבר לא היה שואל, אף גדול תורה. כולם היו באים לילד, חמודי, תגיד רגע, הנה מחלוקת כאן בשיטה, בהלכה, בית הלוי וזה, והחזוני, והרב עובדיה, והוא וזה, תגיד מה מהם? היה אומר, טוב, כך וכך וכך, זה ככה. למה? המלאך לימד אותו כל התורה, אז הוא גם מכוון עליבא דהילכתא. אז ממילא היו חס ושלום מגיעים לידי זלזול בכל שאר הדברים. יכול להיות שמזה חששו. אבל היום אם היה כזה דבר, ודאי שלצלם היו צריכים לצלם, זה ודאי. ואז היו שמים את זה בכל הפייסבוקים, בכל היוטיוב. כל העולם היה רועש וגועש. דרך אגב, יש לי אחד, תלמיד אחד שלי, הוא עורך דין אמריקאי שעשה עלייה לבית שמש. הוא יהודי רציני מאוד, מומחה פה למס בארצות הברית, ממשלת ארצות הברית. הוא עובד מהארץ עם יהודים פה באמריקה, עם שלטונות המס. והוא שילם כסף למומחית מספר אחד בעולם שבודק את שפת גוף ומזמינים אותה פה למשפטים הכי גדולים שיש, של פשע וכו', לנתח
דברים מסוימים שהעדים אמרו, אם זה אמת, לא אמת, והיא יושבת, מסתכלת עליהם ובודקת, והיא רושמת לעצמה, ולפי החוות דעת שלה יודעים אם העד דיבר אמת, לא אמת וכו'. שילמו לה כסף, והיא בדקה את כל הילד הזה בן 15 לאורך כל השיחה, והיא פסקה חד משמעית אחרי שהיא בדקה שכל דבריו היו אמת. שום סימן של שקר לא היה בו. ולא רק זה, עכשיו היא תכתוב את זה גם במכתב רשמי. זה עומד לצאת עוד כמה ימים, וכל אותם אלה שמקנאה רצו להרוס את זה, בגלל שזה לא בא דרכם, אלא בא דרך מישהו אחר, במקום לשמוח שהקדוש ברוך הוא חזרו אליו אלפי ילדים, כן? יש כאלה שפסלו את זה גם בתמימות, שחשבו שאולי יש פה איזו הונאה וכו'. אבל גם כשאתה בא לפסול משהו, אתה צריך לחשוב שאתה מוציא שם לרב, שם לרב, שם רע. אתה לא יכול סתם לפסול ולהפוך את הרב לנוכל, לעשות אותו כאילו כביכול הלך והביא מישהו ולימד אותו לשקר. אתה צריך לחשוב אלף פעמים, אתה שופך דם של אדם. אם אתם זוכרים, היה כאן לפני איזה שנה, שנתיים, את הכושר סוויץ', שהמציאו כושר סוויץ' כביכול. ואותו אדם שהמציא את זה, הלך לכל מיני פוסקי הלכה גדולים, בין בספרדים, בין בזה אשכנזים, הראה להם את המנגנון, הם בדקו את הסוויץ', ראו את השיטה, איך זה עובד, וחלק מהם, רבנים חשובים, נתנו לו הסכמות, וחלק גם הסריטו בווידאו. אלא מה? זה אם זה כשר מבחינה הלכתית או לא, זה עניין אחד. גם אם זה כשר מבחינה הלכתית, יש עוד עניין, מה הוא? מה יגרום שימוש בסוויץ' הזה בדורות הבאים לשבת עצמה? אם פתאום ידליקו אורות ככה, אפילו שלא עוברים עבירה נגיד, נגיד שלא עוברים. עצם זה שהשבת תהפך לכמעט יום חול, עוד מעט ימצאו גם מכוניות שמתניעים אותם עם הסוויץ' הזה חשמליות, ואנשים יתחילו לנסוע בשבת. נכון שגם יכול לצאת מזה טוב. זאת אומרת, אנשים שגרים רחוק מבית הכנסת, עכשיו נוסעים במכונית רגילה, לפחות עכשיו יניעו את זה עם הכושר סוויץ' ויסעו עם מכונית חשמלית. זאת אומרת, לא יהיה ממש איסורים דאורייתא, זה ודאי. אלא מה? כיוון שלא יודעים לאן זה יגיע. זה יכול לצאת מידי שליטה ולהרוס לגמרי את השבת. זה היה הפחד העיקרי של הגדולים, הרבה מהם גם רמזו על זה במכתבים שלהם, שזה יהרוס את כל צביון השבת. יצאו נגד זה כל הגדולים היום בהלכה. אם זה הרב בלסקי, הרב דוד פיינשטיין, הרב קמינצקי, רבנים בארץ, כל מיני פוסקי הלכה למיניהם. יצאו נגד זה, ואסרו את זה. אבל אני אז אמרתי, דבר אחד הרג אותי. ראיתי את אחד מהפוסקים שנתן הסכמה. ברגע שהוא שמע שרבנים יותר גדולים ומפורסמים ממנו פסלו את זה, מה הוא עשה? הוא אמר שזה שעשה את הסוויץ' הוא, איך הוא אמר את זה? הוליך אותו שולל. הוא לא אמר לו את הכל. מה חביבי, נתנו לך את הכל, את כל הניירות, את הסוויץ' עצמו, הסבירו לך איך זה עובד, מה יש כבר להוליך אותך שולל פה? אתה רואה איך זה עובד, יראו לך איך המנגנון עובד וזה. אלא מה, הוא פחד על השם שלו, אז הלך ואמר שרימו אותי, לא ידעתי, אני אמרתי שזה רק טוב לזה ולא לזה, והשתמשו בהסכמה שלי בלי רשות, והכל היה לצערנו הרב, עורבא פרח. אז אני אמרתי, מה הבעיה חביבי? תגיד, אני לשיטתי סברתי שזה כשר. שראיתי שרבנים יותר גדולים וותיקים ממני אסרו את זה, אני חוזר בי. מבקש מחילה, סברתי שזה כשר, הרב הגדול אמר שזה אסור, אני חוזר בי, מבטל את דעתי בפני דעתו, סליחה אדון היצרן, מצטער שהיה לך עוגמת נפש, נגמר הסיפור, תצא גדול. למה צריך להוציא לו שם רע, לרצוח אותו בכל העולם, כביכול להפוך אותו לרמאי, כדי שיגידו שאתה, הנה, אתה רואה, אתה יודע מה אתה מדבר. בשביל להגן על עצמו, כאילו, איך התארת כזה דבר? איך התארת כזה דבר? לקח לו 6 שנים כבר. אני למשל, הזמינו אותי פעם לדרום אפריקה לדבר. הכל היה סגור. כמה דיסקים לשלוח, מתי, איפה אני אדבר, הכל. שיצא אז הסקנדל הזה של הכושר סוויץ', אז זה שארגן את זה אמר לי, שמע, אני שמעתי שאתה דיברת בעד זה, כי אני אמרתי פעם באחד הדרשות, זה יכול למנוע מיליארדי חילולי שבת. לפחות אצל החילונים בוא נתקין את זה. חילונים הרי מדליקים חשמל ממש, אש, דאורייתא.
לפחות פה, במקרה הכי גרוע, יש גרמה, איסור דרבנן. ורוב השיטות, שגם זה לא איסור דרבנן, שאולי זה לא כבוד שבת, אבל לפחות חילולי שבת של סקילה אין כאן. תציל את כל עם ישראל ממיליארד חילולי שבת. אני לקחתי את זה כמכשיר לקרב יהודים. תתקין את זה בתי חולים, תתקין את זה בכל מיני מקומות שחילונים שם בצבא, תמנע מיליוני חילולי שבת כל דקה. זה נחשב בשמיים, מה אתם חושבים? כל חילול שבת עולה על המשקל. אז אמר לי אותו דרום אפריקאי, אני מצטער, אני פוחד, בגלל שאתה היית בעד זה, ופה הרב הראשי פה היה נגד זה, אז אם אתה תכתוב מכתב בסגנון של ההוא, שהוליכו אותך שולל ואתה לא ידעת ותשלח לי את זה, אז נעשה את הכל. ואם לא, אני לא רוצה לקחת על עצמי את האחריות. אמרתי לו, אני לא חוטף שום מכתב, לא יחזור בי, ולא שקרן, ולא זייפן. תבטל את הכל, מה אכפת לי? תבטל, האחריות עליך בשמיים. שומעים? אחרי זה הוא התחרט, עברו חודשיים, הוא אמר לי, תשמע, אני שמעתי שאתה בכל זאת מגיע לדרום אפריקה, אולי נעשה בכל זאת. אמרתי לו, שלא תעיז אי פעם ליצור איתי קשר יותר. אני סולד מאנשי שקר. אתה איש של שקר, אתה לא אדם חרדי. אנשי שקר אינטרסנטים, פוליטיקאים, לא סובל אותם. לא סובל, אני יודע על עצמי, לא יעמוד בדרשה וישקר בשביל אינטרס אישי. מה בעבור כל הון שבעולם. ביום שאני אעשה את זה, נגמר הסיפור. אין טעם לדרוש יותר. אבל יש כאלה בדורנו, אין להם גרם של יראת שמיים. כל יום עומדים וממציאים שקרים חדשים על אחרים. הוא עושה ככה, הוא מתיר ריקודים מעורבים, הוא מתיר אייפון, הוא מכחיש שואה. סיפורי סב. רבנים מקשיב. לא צריך להיכנס עכשיו לפרטים. בלי גרם של בושה. ואותו אחד שמדבר הרי יודע שהוא משקר. ואפילו לא מניד הפעף בזמן שמציע עלילת רשע ודם ברצח בדם קר, לא רועד לו הפעף אפילו, לא רועד אפילו, אפילו לא עובר לו איזה גל של חרדה, בוא הנה אני מפסיד את העולם הנצח שלי, אני ממציע עלילות על אנשים. איך זה? מידת הגאווה. אין סרטן יותר גדול מזה. תהיה ירובעם בנבט, יש מישהו שיתקרב אליו בהיסטוריה? כל דבר 127 מהלכים בתורה. 127 דרשות על כל נושא. פעם מדבר ככה, נותן דרשה אחרת, סותר את דבריו, נותן כך. זה לא, חזל אומרים, זה לא. הקדוש ברוך הוא פנה אליו. מישהו מאיתנו, הקדוש ברוך הוא פנה אליו אי פעם? שמעתם איזה מישהו שהקדוש ברוך הוא פונה אליו, אומר לו, תשמע, עשית איזה עבירה. אני מבקש ממך לחזור בך כדי שנוכל להיות ביחד בגן עדן. זה לא קורה להרבה אנשים, כן? אומר לו הקדוש ברוך הוא, חזור בך, ואתה ואני ובן ישי נטייל יחדיו בגן עדן. כמובן מטאפורה, מה זה נטייל? מה הולכים שם לקטוף תפוזים? מה זה נטייל? כמובן נשתעשע ביחד בדברי תורה וכו', כן? מה הוא עונה לו? מי בראש? הוא בן אדם גדול, אני בן אדם גדול, אבל מי מבינינו יהיה קודם? כלומר במדרגה יותר. אומר לו בן ישי, אומר לו לא מעוניין. אבל אמרנו אתה בן ישי ואני. לא, לא אמר לו את זה בסדר הזה. הוא לא הבין מהסדר מי יהיה בראש. יש אומרים שבגלל שהוא שאל מי בראש, השם אמר לו בן ישי. לכן כמו שאתה אומר, אולי באמת הוא היה בראש. סופו היה שמאחד שיודע את כל התורה, הוא יידרדר למחתי הרבים, חסם את הדרך לירושלים, לא נותן לאף אחד לעלות לרגל, שם להם אלילים, פסלים שם, שהשתחוו לפסלים, אסר לעלות לבית המקדש. למה? רחבעם, שהיה יותר עבר אותו בפופולריות בעם, והוא המלך בירושלים, מלכות בית דוד הרי נחלקה. הוא ירובעם ורחבעם בבית המקדש בארץ. כיוון שהוא עבר אותו, במקום לשמוח שיש מלך בישראל והשם שמח, עכשיו כיוון שהוא כבר לא בראש הפירמידה, אז הוא מוכן עכשיו לרצוח את כל העם. לא אכפת לו, העיקר הכבוד שלו והכרס שלו, שכולם השתחוו לו וינשקו לו את היד, מוכן לצער את הקדוש ברוך הוא יום ולילה, לצער את כל גדולי ישראל, לגרום לחורבן ולסרטן בכל העם, כל יום יהודים מתים בגללו, אין לו שום בעיה. העיקר הכבוד שלו, טיפש מטופש. עד מתי תלך בחושך? זה הנקודה פה שאנשים לא רואים, עמידת הגאווה מעבירה את אדם על עצמו, מעבירה אותו על דעתו. כמה זה חשוב להישאר אדם פשוט, בלי הוואנטות, בלי פוזות,
בלי כל ההצגות ומסקנים ועושה את עצמו ככה איזה, בלי כל השטויות האלה. תשאר בן אדם פשוט, ללמד תורה, תעבוד על המידות, תהיה ירא שמיים, אל תעשה בשביל רווח. כל מה שאתה עושה, תחלק בעלות. לא אומרים לך תפסיד מהכיס, כן? יש לך ילדים להכיל, אבל אל תחפש להרוויח. כל מה שאתה עושה, כתבת ספר לשם שמיים, חילקת דיסקים לשם שמיים. כל דבר ודבר, כל דבר ודבר. הבנתם? זה סוד ההצלחה, תדעו לכם. אתה לא צריך להיות הכי טוב כדי להצליח. אתה רק צריך למצוא חן בעיני השם. אם אתה מוצא חן בעיני השם, זה לא משנה, אתה רב, אתה לא רב, אתה גדול תורה, אתה לא גדול בתורה, זה לא משנה כל זה. רואים מציאות, הנה יש את העורך דין בן עזרא בארץ. עורך דין, בן אדם נחמד, חכם, בחור פיקח, בעל תשובה. שומעים? מה היה הזכות שלו שאלפים הוא החזיר בתשובה בארץ? אלפים. אני בעצמי ראיתי עשרות, אם לא מאות, של הודעות שאנשים כתבו לו שהם חזרו בזכותו בתשובה. אדם מן השורה, לא גדול תורה, לא ראש ישיבה, לא כלום. הרי למה? בעל תשובה, פיקח, קריזמטי, דיבר, אכפת לו, כתב ספרים על ההוכחות. אתם מכירים את הספרים של ההוכחות שלו, חלק א', חלק ב'? מחר מאות אלפים במחיר עלות, 7 שקלים, כלום, 2 דולר, פחות, דולר וחצי, ספר שמן, שמן כזה. עורך דין נרן בן עזרא מחר את זה בכל הארץ, הגיע לפה, ואני נתתי בעצמי כמה קופי, ולא רק זה, הוא גם שלח את הוורד באימייל בחינם שיעתיקו כל מי שרוצה, לא זכויות שמורות, לא כלום, ואנשים חזרו בתשובה בלי סוף. כל אחד מכם יכול היה לעשות אותו דבר. אתה פותח איזה דף, אתה מתחיל לזכות את הרבים. יש בנות בארץ, לא הגיעו לגיל 20, הן כבר מחזירות בתשובה. הן לא יודעות לדבר דברי תורה, הן סך הכל ברוקריות. מה זה ברוקר? לוקחות את הרב פלוני, מעלות לדף. רב אלמוני, מעלות לדף. כתבה יפה, מעלות לדף. עושים שר, שולחים. לאט לאט הדף שלהם גדל, נהיה להם אלפי חברים. עכשיו התחילו בנות לעשות את הצ'אלנג' לקחת לעצמות צניעות ושמות על זה וידאו. צניעות? לא רק זה, צניעות. אחרי שעשינו את הסרטון שלי על צניעות, אחרי שעשיתי את הסרטון על צניעות, אוסף של צניעות, שמנו את זה אצלי בדף, התחילו אחת אחרי השנייה לקרוא את כל הבגדים הלא צנועים, עד כדי כך אפילו שהייתה איזו ילדה בת 14 מקיבוץ, שלא היה לה כסף לקנות בגדים. ההורים שלה אמרו לה, מה אנחנו חילונים, מה נקנה לך עכשיו בגדים דתיים? יש לך בגדים. קרא את כל הבגדים, הצוות שלי בארץ אספו כסף משל עצמם, לא עשירים, אף אחד מהם לא עשיר. הצוות אספו, לקחו אותה לקניות, קנו לה בגדים לפי ההלכה, הכל מאלף עטף. היא כתבה כזה מכתב, דמעות ירד לי. קיבוץ ניקית, בת 14. איך אפשר שלא לפקוט שכל כך הרבה יהודים התעוררו? ברוך השם, צריכים להודות יום יום לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו. קודם כל השם זיכה אותי, אני מרגיש באופן אישי, אין מילים להודות לקדוש ברוך הוא שהוא שלח לי את הצוות שיש לי, כי אדם לבד לא יכול לעשות כלום. צריך עוזר נאמן, צריך אלה שמדפיסים את הדיסקים, שזה אנשים אגונים, צדיקים, לא רוצים אפילו להרוויח שקל, כלום, הכל עובדים בהתנדבות. שחר שמה, אתם מכירים אותו, הוא היה חי פה שנים, מארגן כאן סמינרים. שחר הג'ינג'י. מה, הוא בארץ עכשיו? הוא בארץ, הוא אחראי על כל חלוקת דיסקים שלי בארץ. חילקנו עכשיו 100,000 דיסקים, מוכר אותם בשקל, במחיר עלות. מה שעולה לו בדיוק, הוא גם לא מחייב על הזמן העבודה שלו, הכל בחינם הוא עובד. הוא ואשתו מחלקים בכל הארץ, אנשים תורמים קצת כסף כל אחד, לוקחים את הדיסקים, חילקו את זה על ידי מתנדבים בכל הארץ, מהפכה בכל הארץ. סנט אחד הוא לא הרוויח, אגורה אחת, חצי שקל הוא לא, הייתי אצלו בבית ברמת בית שמש, כל הסלון מלא בארגזים. אפשר ככה לחיות? כמה אנשים מוכנות שהסלון שלהם יהיה ארגזים מהרצפה עד התקרה, אני יודע, על השולחן, על הרצפה, במרפסת, כל הבית מלא דיסקים, שולחן במטבח, זה הבית שלהם שם. אנשים באים כל הזמן, לוקחים ארגזים וזה כולה. שומעים? הוא גם אוסף כספים מאנשים, עושה עוד דיסקים לחלוקה בחינם. למי, לא כולם משלמים על הדיסקים, חלק תורמים, לוקח את הדיסקים, מפציצים בכל הארץ. לא יאומן כי יסופר. אנשים תורמים ישירות אליו. הכל הולך דרכו, הוא מטפל בזה. זה דבר, זה מתנה משמיים. השם סידר שהוא יעשה עלייה,
ויתחיל לעשות את זה. איפה הייתי מוצא אדם נאמן שיתחיל להשקיע בזה שעות על גבי שעות, יום ולילה, כל רק להחזיר יהודים בתשובה? הרי אתם מכירים אותו מפה כמה הוא מסר נפש להציל יהודים. אז זה אחד האנשים הכי אהובים שהיו אי פעם בארצות הברית. כולם אומרים, עד היום, אין לו, לא יכול גם שיהיה לו אי פעם אדם שיגיד עליו מילה רעה. והנה מה, עוד כמה צוות שעושים את הסרטים, וצוות שמטפלים בדפי פייסבוק, וכל מה שקורה, אז פלא פלאים מה שקורה, אחד מטפל בזה, אחד שמטפל לי באתר, חותך, שם את הסרטים, או שם את השמות, זאת אומרת, פתאום נהיה לנו אימפריה. מכלום בנינו אימפריה שהיא עובדת משומנת בלי עין הרע. והכל השם עזר, רואים שהשם מאוד שמח ומרוצה במלאכה. אבל תדעו לכם, אסור לקחת את זה כמובן מאליו. אסור להירדם, אסור חס ושלום להיסחף לגאווה, אסור להיסחף לכל מיני שטויות שפתאום השטן מעבר אותך ואז אתה מתמוטט ברגע. משפיל גאים עד אפר, פתאום בשנייה כשהוא יוריד אותך לאפר. כל יום צריך להתפלל על זה, השם תשאיר אותי הבן אדם הפשוט שהייתי, אף פעם שאני לא חלילה יחשוב שאני משהו מיוחד, כל יום צריך להתפלל להשם, בין בניית הראש ממשלה, בין בניית הרב גדול, זה לא משנה, כל הזמן להישאר ענף ופשוט ולהעריך כל בן אדם ולדבר עם ילד בגובה העיניים ולדבר עם הגוי בגובה העיניים ולדבר עם החילוני בגובה העיניים, זה הסוד להצלחה. וגם האנשים, תדעו, אנחנו עשינו את הסרט הראשון להחזרה בתשובה בתולדות עם ישראל, ואיך הוא הצליח, זה היה סרט סופר פרימיטיבי, קראו לו אינפורמציה אלוקית, לפני 17-18 שנה. איך הסרט הזה הצליח? אני הלכתי לדבר אצל יובל עובדיה שהיה אז מפיק סרטים פה באמריקה, וזכיתי לקרב אותו להחזיר אותו בתשובה, ואז שהוא בא אליי לכל השבת, ישבנו כל השבת והוכחות וכו', לקחתי אותו גם לסמינר, ואחרי הסמינר הוא כבר אמר, אין פה טעם להישאר פה, אני מוותר על הסרטים שעשיתי, כשהעורך דין ייקח את הכסף, לא רוצה מזה אפילו ליהנות, זה לא כל כך צנוע, אני הולך עכשיו לארץ, נכנס לישיבה. 6 חודשים אחרי זה נסעתי לארץ, הוא עשה לי הרצאה אצל ההורים שלו ברמת גן, הביא את כל השכונה, שכנים, חברים, דודים, היה שם ערב של 4 שעות. ערך את זה ל-72 דקות, הוצאנו את הסרט הראשון בתולדות עם ישראל להחזרה בתשובה. עד אז היה רק על אותו טפ, לא היה כלום. לפעמים היה וידאו, אבל סתם, של דרשן. מצלמים אותו כל הדרשה, כמו פה. לא סרט, עם שקופיות, תמונות, מראיינים אנשים ברחוב. בקיצור, הוא היה לו כבר הבנה בסרטים. הוא אמר לי, אתה תראה מה ההבדל בין סרט לבין קלטת טפ. הוצאנו אינפורמציה אלוקית, חרשנו את הארץ, הגיע לטלוויזיות וכו', הפצצנו. עכשיו, שהביאו לטלוויזיה 10 סרטים, הביאו להם 10 סרטים של כל מיני דרשנים אחרים. אז הם קיבלו רק את הסרט הזה. אז שאלו אותם, למה רק את זה קיבלתם? מה התשובה של הטלוויזיה הייתה? איך זה הרי התפרסם בכל הארץ? מה הם אמרו? תראו איך החילונים חושבים. הם אמרו, הדרשן בסרט הזה לא מפחיד. אין לו זקן, פאות, לא יודע, כל הדברים האלה, כובע שחור. ככה הם אמרו, אז, בזמנו. כן, זה היה לפני 18 שנה, כן. אז הם אמרו, זה לא מפחיד, וזה גם מדע, זה טוב, הכניסו את זה, ואז זה התחיל ללכת בכבלים בכל הארץ, וככה זה התחיל. וגם אז, תראו איך הקדוש ברוך הוא סידר מכלום, שפתאום נהיה משהו, אתה בא, אתה הולך נתן דרשה, ולמה זה הצליח? זה הסיבה שאני מספר לכם את זה, כי זה אמר יובל עובדיה, 300 שעות הוא עבד על הסרט, זה לא היה כמו היום, היום יש כבר מחשבים, כל מיני תוכנות, אז היה לו קופסה כזאת גדולה, הייתי אצלו בבית, אתם מכירים את הקופסאות האלה, בוקסות? קופסה ענקית פרימיטיבית, 300 שעות הוא עבד לעשות סרט של 72 דקות. לא היה את התוכנות של היום. ולא ביקש כסף, ולא עניין אותו כלום, ואמרתי לו, יובל, אבל אתה גם צריך להתחתן. אתה כבר לא ילד קטן, עכשיו גילית את האמת, וזה מה... אומר לי, אני לא אכפת לי כלום כרגע על עצמי. אני חייב לסיים את הסרט. ברגע שהסרט יצא, אז השם גם ימצא לי שידוך. יצא הסרט, אחרי שבוע הוא התארס. התחתן, הקים בית חרדי, גר באלעד, והסרט התחיל להפציץ בכל הארץ, עשינו לו פה תרגום באנגלית, עשינו פה 10,000 העתקים, היה קלטות וידאו אז, לא היה דיסקים. לא היה עוד בעולם דיסקים לפני 18 שנה. זה התחלנו לקחת ארגזים כאלה גדולים, לסחוב אותם על הגב, כבד! 50 קלטות וידאו מהתקופה שאתם נולדתם. וככה התחלנו. ואז קראתי לאתר של אינפורמציה אלוקית.
על שם הסרט, Divine Information. איזה יפה זה. והיום יש לך האתר המדורג מתוך מעל מיליארד אתרים אקטיביים בעולם, הוא תמיד תמיד כבר 5 שנים במיליון העליון. וואו. מתוך מעל מיליארד אתרים, הוא תמיד במיליון העליון. הוא מדורג, יש אתר שמדרג את כל האתרים בעולם, זאת אומרת יש לו טראפיק. והחלק הכי יפה הוא שברוך השם כבר שנה, אני עומד על 30% מבקרים חדשים כל חודש. זה סנסציה. Wow. זה לא אנשים קבועים. זה כל חודש בממוצע 30% אנשים חדשים. מדובר על עשרות אלפי אנשים חדשים שמגלים את האתר כל חודש בעולם. בעברית או באנגלית. ובפייסבוק הגענו למספרים של בחודש עם כל הדפים מעל 10 מיליון צפיות בחודש. Wow. זה לא היה בהיסטוריה כזה דבר. וואו. לא פלא שהשטן משתגע, מקים עלינו את הנוצרים, מקים עלינו את המוסלמים, מקים עליי את הגייז, מקים עליי חצי מכל הארץ, ומקים עלינו אנשים מבית שאיבדו צלם אנוש, וכל מאווייהם הוא רק להרוס ולהזיק מחמת הקנאה. בואו אני אראה לכם, כי אני יודע שקשה להאמין, אתה יושב לידי, אתה עד נאמן, תראה בעצמך את המספרים, שאנשים יבינו לאן זה מגיע. תראו מה זה הכוח של זה. אנשים צוחקים, אומרים פייסבוק. הפייסבוק הזה החזרנו אלפים רבים של אנשים שחיים היום כחרדים גמורים. עם כל הרע שיש בזה ובאינטרנט, החזרנו משם אין סוף אנשים בתשובה. מה? אז תחשוב, כל אלפי בעלי תשובה האלה היו היום בפח השפעה. איפה הם היו? תסתכל בעצמך, תראה. זה מלפני 3-4 שבועות. תסתכל פה, רק בדף של העברית בשבוע ימים, אתה רואה מהעשירי עד ה-16, נכון? כן. 1,741,778. כמעט 1,800,000 רק בדף של העברית בשבוע. תכפילו ב-4, זה כבר 8 מיליון צפיות רק בעברית. בחודש. שומעים בחודש. עכשיו תכניס את האנגלית. תכניס את הספרדית, תכניס את הרוסית, ועכשיו פתחנו דף בגרמנית. תכניס את כל האתרי יוטיוב, תכניס את כל האתרים שזה מופיע בעולם, הדרשות. אתה מגיע כאן בקלי קלות מעל 12-13 מיליון בצפיות בחודש. בחודש. הקוריאנים מתים על הקוריאנים. קוריאנים. אני מקבל אימיילים מקוריאה, אבל הדבר הכי מעניין שקרה בחודש האחרון, יש מעל 1,000 פיליפינים, גויים שעזבו את הנצרות, עזבו לגמרי את הנצרות, ונהיו גויים שומרי 7 מצוות בני נוח, גויים צדיקים, אוהבי ישראל, פתחו דף בפייסבוק. מעל 1,000 גויים בפיליפינים בלבד, עזבו את הנצרות, היו עובדי אלילים. נהיו גויים צדיקים, אוהבי ישראל, אוהבי השם, שומרים 7 מצוות בני נוח, וזה גודל כל יום. תראו את האימיילים שהם שולחים מהפיליפינים. פרסמנו את זה בדף פייסבוק, כמה מההודעות שלהם. רק מההרצאות, גויים. גויים עוזבים את הנצרות. למה זה האמת? אמת לא אמת, אבל גויים עוזבים את הנצרות, וישראלים מטופשים, מטיפים בעד הנצרות המטופשת. אלה ואלה, איך אומרים? יש בעולם הזה תמיד, אלה כנגד אלה. זה הבעיה פה היום. יש לך את כוחות האמת, ויש לך את כוחות השקר. וכוחות השקר, אני אומר לכם, לפעמים אדם שהיה מוחזק לקשר וזה, הוא פתאום נהפך לכלי בידי השטן. כמה צריכים להיזהר? זה לא סתם השטן בוחר אותו. השטן בוחר מישהו שיכול להביא לו הרבה הצלחה. לא היה איזה אנונימי שאף אחד לא מכיר. הוא תופס מישהו שדרכו הוא יכול להרוס את העולם. לא היה סתם בן אדם. לכן כמה צריכים להיזהר מזה? אני אומר לך, אתה יכול להגיע לראש הפירמידה, מה זה היה שבתאי צבי? שבתאי צבי זיזה את כל העולם. אתם יודעים, הייתי בהולנד, בהולנד יש הרבה מנהגים שונים בתפילה. שאלתי את המארחים שלי באמסטרדם, למה אתם לא עושים את זה ולמה אתם לא אומרים את זה? אמרו לי, פה יש טראומה מקבלה. לא רוצים לשמוע את המילה קבלה פה. אמרתי, למה? קבלה זה יהדות, מה זה קבלה? אמרו, בגלל שבתאי צבי. יש שם עד היום טראומה באמסטרדם ממנו. אותו דבר בטורקיה הייתי, באיסטנבול, אותו דבר. מה הפירוש? טראומה שהיה כזה גדול ובסוף התאסלם ויצא כולו שקר. הוא היה קבליסט. תודה. אז מה אתה רואים מכאן? איך היה בזמנו של רבי עקיבא בר כוכבא, שכבר חשבו שהוא משיח, אפילו הרבנים הגדולים,
בסופו של דבר יצא רשע. בר קוזי, והחליפו את שמו. יש ספר שלם משיחי שקר. ספר שלם. זה לא רק הקבוצה הזאת שחושבת שהרב שלה עם משיח, או הקבוצה השנייה. ספר שלם, אבי כזה, משיחי שקר שהפילו אלפים ברשת. הבלבול הוא נוראי בעולם. לא סתם כתוב לפני ביאת משיח, האמת תהיה נעדרת. מלשון א' היא נעדרת, היא חסרה, מלשון עדרים עדרים. כל קבוצה חושבת שיש לה את האמת. כל אחד תופס מיקרופון ומתחיל לראות שטויות. שימו לב מה קורה היום, הם אנשים בולבלים. אבל אני אומר לכל המבולבלים כזה דבר. בפעם הבאה שמישהו מבלבל אותך, דבר ראשון שתבדוק בו איך המידות שלו. לא משנה מה הוא אומר כרגע, לפני שאתה מתייחס למה הוא אומר. אפילו קורא לך פסוקים מהתורה. אדם הזה גאוותן, אדם הזה משפיל אחרים, אדם הזה עושה צחוק מתלמידי חכמים, אדם הזה כל הזמן מסית למלחמות, ויש לו כל כך הרבה אויבים, רוצים להרוג אותו כולם. תתרחק מהבן אדם הזה, מה אתה צריך? יש המחלוק, עזוב את זה. תיקח אדם צדיק, ירא שמיים, מוסר נפש, בלי כל הבלוף, בלי כל ההצגות, מחזק אותך, טוב מאוד. אני אומר לכם, אם אתם שואלים דעתי האישית, יש לנו בדור שלנו הרב זמיר כהן, שיהיה בריא. אין כמו אישיות. מה זה אישיות? מכל הבחינות. קודם כל תלמיד חכם. דבר שני, מידות מצוינות, ענווה, יושר, כבוד לכל אדם, דבר בשיקול דעת, אף פעם אין לו פליטות פה. חרדי מלידה, לא פגם, לא עשה שטויות, הקים אימפריה של תשובה, וכותב ספרים חשובים, ומי יודע עוד כמה דברים הוא עושה שאנחנו אפילו לא יודעים. ואדם מנצל את זמנו, הוא מתעסק בכל כך הרבה פרויקטים, ומצליח, שמצליח דרכו, מצליח את דרכו. לא סתם, גם עליו הקימו את אותו אחד שנחלך עליו, ידבר עליו ויעשה ממנו צחוק. מי שהשטן פוחד ממנו הכי הרבה, נופל בפה של אותו אחד. תדעו לכם, זה הקריטריון היום. כדי לדעת מי היום הם המחזירים בתשובה הכי גדולים בעולם, מי שהוא משפיל אותם הכי הרבה, הם אלה שהשטן רועד מהם. תסתכלו בעצמכם, יש רשימה, תראו אחד אחד, איך אומרים בארץ, תותח. אחד אחד תותח, רבנים נפלאים שמסרו נפש, אם זה הרב דניאל זר, הרב מוצפי, הרב אמרמי ועוד כמה, ברוך השם, טובים. דרך אגב, הרב אמרמי יגיע לכאן עוד שבועיים, יהיה לנו פה אירוע משותף בג'מייקה אסטייט, או כמו שאתה אומר, ג'מייקה מיסטייק, ואירוע בשיעור שלי ביום שלישי בברוקלין, יהיה לי את הזכות לארח אותו בעזרת השם, זה יהיה בעוד שבועיים, עוד שבועיים, בג'מייקה אסטייט זה יהיה ביום רביעי, וכן, וברוקלין, בשיעור הקבוע שלי שם, בנתיבות, כל יום שלישי שם אני בשמונה, אז יהיה משהו מאוד יפה, זה גם כן אדם שהוא דרשן גדול, צדיק ובעל זכויות. לא, בג'מייקה אסטייט, אני לא יודע בדיוק עדיין איפה, קונגרגיישן. בסדר, אתם כבר תראו, זה יפורסם. דרך אגב, יום שני הבא אין שיעור, אני נוסע לסן דיאגו וללוס אנג'לס שבוע הבא. אז הפעם הבאה שניפגש, כנראה יהיה אולי ביום רביעי הבא. נשלים את השיעור של יום שני, ביום ראשון, תהיו בקשר פה. תודה רבה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.